שלום לכולם, שמי עדיאל הדר, אני אחראי על התחום הסיני בבית המרקחת טריפוליום. בית המרקחת, יש לנו מגוון רחב של שיטות הכנה, ויש לנו כמות נכבדה של מעל 70 פורמולות סיניות שעברו בישול והשריה באלכוהול, שזה פורמט מאוד מוצלח, הרבה מטפלים סינים משתמשים בהם, אבל הרבה מהפורמולות האלה הן פורמולות מאוד מוכרות, לאו דווקא גם למטפלים הסינים, אלא גם להרבליסטים, גם למטופלים שלכם, ששמעו על זה, קראו על זה מפרסומים או כל מיני דברים כאלה. אז מטרת ההרצאה היא לספר על הפורמולה הספציפית שאנחנו נלמד היום, שזו פורמולה מאוד מאוד מוכרת. ושתדעו קצת איך להשתמש, מי שלא מכיר, מי שמכיר אולי לשמוע קצת אינדיקציות או הבנות נוספות על הפורמולה, אז אנחנו נתחיל. אז שם הפורמולה היא שיאו יאו סן, אבקה להליכה ללא יד. יש כמה תרגומים או ניסיונות להסביר את השם של הפורמולה, והשם הוא מאוד מאוד מעניין במקרה הזה. כפי שאנחנו נראה. אז שם הפורמולה, אחד מהשמות זה הליכה ללא יד. בעצם זה שם שהוא מופיע באיזה סיפור, סיפור שקשור לדאואיזם, שזאת תנועה מחשבתית שהייתה בסין. והסיפור הזה, השם הזה, הוא מדבר על רעיון של להתעלות מעל חוקים נוקשים, שבעצם ההליכה הזאת ללא יד, ללא דווקא איזו מטרה מאוד ברורה, או בגלל איזה צורך מאוד חשוב, או בגלל איזה חובה, איזו מחויבות להגיע לאנשהו, אלא פשוט סוג של הליכה משוחררת. וזה מעניין שהרבה פורמולות סיניות, דווקא השמות של הצמחים זה השם של הפורמולה, או צמח אחד או שני צמחים מרכזיים בתוך הפורמולה, ולפעמים יש גם על אינדיקציות יותר או דברים כאלה בשמות. והשם הזה הוא דווקא מאוד מעניין, שהוא, למה אני מתעכב עליו? כי הוא גם בא קצת להסביר לנו את הרעיון של הפורמולה, או במה הפורמולה תטפל לפני שאנחנו מגיעים לצמחים עצמם ולאינדיקציות ודברים כאלה, יש פה איזה מין אווירה שהוא יוצר לנו על איזה מצב שמאפשר לבן אדם להתעלות מעל החוקים הנוקשים, מעל הקושי בחיים, מעל הדברים שגורמים לנו להיות יותר מתוחים, חסרי שקט, שמפריעים לנו. אז הפורמולה יש לה איזה השפעה כזאת שמאפשרת לנו לעלות, להתעלות מהם, ללכת פשוט כי בא לנו ללכת ולא כי אנחנו חייבים לעשות משהו. שם נוסף של הפורמולה הוא אבקה לנענוע והורדה. המילה שיאו יאו סן, המילה סן מתייחסת למילה אבקה, שככה זאת הייתה שיטת ההכנה שהמליצו או נתנו את הפורמולה הזאת. ונענוע והורדה מסמל כמה דברים, הוא מסמל שיש לנו עכשיו אבקה בתוך מסננת, כמו שאנחנו רואים פה בציור, אז כדי שהאבקה תרד, אנחנו צריכים קצת להקפיץ את האבקה, לנענע אותה, כדי שהאבקה תעבור את המחסום. זה עוד פעם מחבר לנו למקום הזה של הרעיון של סירקולציה, של תנועה, שלאפשר לדברים לרדת, כי אם הדברים תקועים, אז אנחנו צריכים להניע את המערכת, לשקשק אותה, כדי שהדברים יוכלו לרדת למטה בצורה טובה ותקינה. אז לפני שנדבר על הפורמולה עצמה ועל הצמחים עצמם, אנחנו צריכים לדבר פה על מושג שהוא מאוד מרכזי, שקשור לפורמולה הזאת, אז למי שלא מגיע מהרפואה הסינית חשוב שיכיר קצת את המושגים. והמושג הזה זה עץ תוקף אדמה. בעצם ברפואה הסינית יש תיאוריה של חמשת האלמנטים, חמשת הפאזות, איך שלא נקרא לזה, שבהם יש איזו מערכת יחסים בין אלמנט לאלמנט, בין פאזה לפאזה, ויש יחס של בקרה. אחד מהיחסיות הזאת זה בקרה, כלומר
משהו מבקר אלמנט אחר, והבקרה הזאת עוזרת, היא תומכת במצב טוב, במצב מאוזן, היא תומכת באלמנט הנוסף. למשל, האש יכולה להמיס את המתכת שהיא קשה מדי. אז העץ מסמל, הוא מסמל תנועה, הוא מסמל פריחה, הוא מסמל יציאה מתוך האדמה, הוא מסמל גדילה וצמיחה. בעוד האדמה היא מסמלת משהו יותר מרכזי, משהו יותר מקובע, יציב, משהו שהוא חסר תנועה. אז העץ באופן טבעי ובתקין, שיש במצב מאוזן, הוא מבקר את האדמה. השורשים חודרים לתוך האדמה, הם מחזקים את האדמה, הם יוצרים במערכת העיכול תנועה פריסטלטית טובה, תנועה בתוך הגוף טובה, כדי להניע את הנטייה של האדמה להיות קצת יותר כבדה ויציבה. אז זה באופן תקין. אבל כשזה באופן לא תקין, אז בעצם יש לנו מצבים שמשתנים בין תקיעות לעודף תנועה, וזה משהו שהוא חשוב לזכור אותו, כי זה מאוד יעזור לנו בלהחליט מתי לתת את הפורמולה הזאת, באיזה מצבים, באיזה מטופלים, ובעיקר שאנחנו רואים מצבים שנעים בין תקיעות ליותר מדי תנועה. זה יכול להיות, יש כאבי בטן ואחר כך אין כאבי בטן, יום יומיים כאבי בטן, אחר כך יומיים אין כאבי בטן, יש יציאות רכות כמה פעמים ביום ופתאום עצירות, או כל מיני דברים כאלה, כי זה בעצם העץ כשהוא מגורה מדי, שהוא מתעורר מדי, שהוא פעיל מדי, הוא תוקף יותר את האדמה ואנחנו נראה יותר תנועה, דברים של תנועה, ואחר כך שהוא לא זז כמו שצריך, הוא נהיה תקוע יותר, אז אנחנו נראה דווקא חסר תנועה. הדבר השלישי שחשוב לזכור זה שמקור הבעיה היא בזרימה לא הרמונית בגוף, ולא כי יש חסר או חוסר או עודף של משהו. מה הכוונה? הכוונה שהרבה פעמים שאנחנו באים למטופלים שלנו שיש להם תסמינים, אז יש מצבים שחסר משהו בגוף, למשל חסר דם או חסר אנרגיה, ולכן דברים אולי יותר נתקעים בגוף. או שיש עכשיו איזו דלקתיות מאוד חזקה בגוף, או שיש איזו מחלה ויראלית או חיידק או משהו שיש בתוך הגוף, וזה מה שגורם לבעיה. במקרה שלנו אנחנו לא מדברים מכזה, אנחנו מדברים יותר על מצבים שיש חוסר סירקולציה, שיש איזו תקיעות, שיש איזה מתח בגוף, והמתח יוצר חוסר תנועה ותקשורת בתוך הגוף, ולכן אנחנו נראה תסמינים שקשורים לכל מיני תקיעויות, להצטברויות באזורים מסוימים וחוסר במקומות אחרים, והעיקר העניין של הפורמולה זה ליצור סירקולציה נכונה ולא יותר לתמוך בדם או לסלק איזה וירוס או לטפל באיזה דלקת מאוד חריפה, ואנחנו נראה שכן יש נגיעות בכל הדברים, אבל זה לא המרכז. אז בעצם מה אנחנו נראה מבחינת תסמינים? אז תסמינים שקשורים למערכת העיכול, אנחנו נראה כאבי בטן לא קבועים. שוב, העניין הזה של מתי העץ תוקף את האדמה ומתי הוא לא תוקף. אז זה כאבי בטן שיכול להיות באותו יום, פתאום יש לי כאבים חזקים ונרגע. זה יכול להיות שיש לי כמה ימים של כאבים, ואז כמה ימים שאין לי כאבים. יציאות משתנות בין הצירות השלשולים, כן, כל המעי הרגיז שאנחנו מכירים, שהמטופל אומר יש לי יומיים של הצירות, ואחר כך יש לי יום של יציאות, או יומיים של יציאות, או לכן להפך. יכולים לראות גם שזה מאוד מושפע ממצבים שהם יותר בסטרס, שהלחץ יותר דומיננטי. זה גם מכוון אותנו, שזה יותר בעיה של העץ והאדמה. במצבים של רוגע אולי יש יותר תקיעות, יותר מלאות, כי אין מי שיוצר את הסירקולציה ואת התנועה בתוך הגוף. נפיחות וגזים, כאבים בצידי הגוף, שזה קשור לשרירי השרעפת ושרירי הנשימה שמאוד מתוחים ולחוצים, ולכן נוצר פה יותר מצב של תקיעות, יותר באזור השרעפת, יותר באזור החזה, צידי הגוף, כל האזורים האלה מאוד מתוחים. ובמגע, או שאפילו לא במגע, אפילו לפעמים אפשר לראות את זה, נראה את הבטן מאוד מתוחה, מה שגורם ללחץ יותר על האיברים, על המעיים, על הקיבה, וגורם שם לבעיה של תנועה. מבחינת נפש, אנחנו נראה יותר תחושות של לחץ ומתח, וזה לא רק שהמטופל מתלונן על תחושות של לחץ ומתח, אלא פיזית, אנחנו נראה אותו מאוד מתוח, את השרירים מאוד מכווצים, נראה אותו מאוד סגור, נראה אותו כזה, כל
כל הזמן מנסה לנשום כמו שזה, כי יש בו המון מתח, אז צריך לראות את זה פיזית, אולי גם במגע נרגיש המון מתח. מצבים של חרדות או דיכאון, אז שוב פעם, הקוטביות הזאת היא בין מצב שהעץ פעיל מדי ויוצר איזה אי שקט מאוד חזק שגורם לחרדות, או דווקא מצב שאין תנועה ויש איזה יותר את העייפות ואת הלאות ואת הדיכאון ולא רוצה לצאת ולא רוצה לעשות שום דבר. והרעיון הוא מצב נפשי שהוא לא יציב, שוב חוסר יציבות, פעם זה ככה, פעם זה ככה. מבחינת זרימה, מבחינת סירקולציה, אז כמובן שנראה פה כאבים, אבל כאבים שיותר קשורים לצידי הגוף, אזור מרכזי של בית החזה, בטן עליונה אמצעית, או ראש וצוואר, זאת אומרת יותר אזורים עליונים. למה זה דווקא יותר שם? בגלל שבאופן טבעי, כי פה אנחנו מדברים על לחץ שהוא מושפע יותר מהסביבה שלנו, יותר מרגשות, מעומס של אורח חיים מאוד עמוס ולחוץ, ולכן זה יותר משפיע לנו על הלב ועל הריאות ועל מערכת הנשימה. הנשימה שלנו מתקצרת, השרפת מתקצרת, כל האזורים האלה מתקצרים, ולכן שם נראה יותר את התקיעות ואת הכאבים. זה יכול להיות אבל גם ב-PMS, במיוחד לפני מחזור, PMS כמובן זה לפני מחזור, אבל שיותר מתבטא גם במצבי נפש משתנים, שיותר מתבטא גם במערכת עיכול, עם פתאום יציאות או פתאום עצירות, כל אחת, ובמקרה הזה אחת, לפי החוסר איזון שלה והנטייה שלה, וגם איזו תחושה של גרעין בגרון, או זה יכול להיות גם איזה יובש מציק בגרון, או איזה משהו פה כאילו תקוע, אבל בעצם ניחת על חומר מה שנקרא. אבל בעצם אין שם שום דבר, זאת אומרת, הם הולכים לבדיקות גרון, או אין כלום, אין איזה הרבה לך או משהו כזה, פשוט משהו כאן תקוע, שזה יותר בעיה של סירקולציה. אז מה המטרה של הפורמולה? המטרה שלה בדבר ראשון והמרכזי זה לשפר את הסירקולציה. המתח של העץ, התנועה האגרסיבית של העץ, היא לא מבוסתת, ואנחנו דבר ראשון רוצים ליצור סירקולציה, תנועה יותר טובה במערכת. אבל כשאנחנו בונים פורמולה, כשאנחנו חושבים על פורמולה, אנחנו לא עושים משהו אחד, אנחנו לא נותנים רק צמח אחד או חושבים רק על פעילות אחת, אלא אנחנו רוצים ליצור מערך שלם, מאזן שלם, שיתמוך לנו בכל הגוף, גם בתסמינים שנוצרים כתוצאה מהמצב הפתולוגי, ולכן אנחנו גם צריכים לתמוך במערכת העיכול, כי מערכת העיכול כבר עייפה, מתוך עודף סירקולציה, מתוך התנועתיות הבלתי נפסקת שהעץ כל הזמן נכנס ויוצא. נכנס ויוצא. אז אנחנו צריכים לתמוך במערכת העיכול שהיא חלשה פה. אנחנו רוצים לנדף חום שמפריע לנפש, כי התקיעות יוצרת חום. החום מצטבר לי בתוך המערכת, מפריע ללב שלי, מפריע לנפש, בעיות שינה, אי שקט, כל הדברים האלה. אז אנחנו רוצים גם לטפל בו. זה לא עזר רק שאני אצור סירקולציה, אני גם צריך קצת לעזור לחום הזה להתנקות מתוך המערכת. ואנחנו רוצים גם לתמוך בדם. הפורמולה היא לא מחזקת דם באופן מאוד משמעותי, אבל אם כן יש בה נגיעות של חיזוק דם ותמיכה בדם, כי הדם גם משפיע על הנפש, הדם משפיע על הכבד, הוא מרגיע את העץ, הוא נותן לו הזנה ורוגע. אז אלה הנקודות שאנחנו רוצים להתמקד בהן. מבחינת הטעמים שאנחנו נחפש, ופה זה מגיע יותר מההסתכלות הקלאסית של הרפואה הסינית על איך הצמח משפיע ואיך הוא מגרה את המערכת שלנו ועובד על המערכת, הדבר הראשון אנחנו נמצא את הטעם המתוק. הטעם המתוק, הדבר הכי חשוב פה בפורמולה זה האפקט המרגיע שלו. נכון שאנחנו עצבניים, אנחנו נחפש את השוקולד, את העוגה, את המשהו המתוק, כי המתוק הוא מרפא, הוא גורם לשרירים להיות יותר רפואיים, למערכת להיות יותר רגועה ונינוחה. ובשלב ראשון, זה מה שאנחנו מאוד רוצים, להרגיע קודם את המערכת כדי שיהיה אפשר לעשות תנועה, שתהיה תנועה יותר טובה, לאפשר תנועה יותר טובה. חוץ מזה הוא גם מזין, הוא מחזק, שאנחנו רואים, נראה גם מצבים של חולשה הרבה פעמים במצבים האלה. הטעם השני שאנחנו רוצה זה הטעם החריף. החריף הוא כבר יותר סירקולטורי. הוא יותר תנועתי, הוא שומר על זרימה יותר תקינה, שהמתח והלחץ מכבידים עליי וגורמים לכל להיות תקוע, חריף הוא מפזר, הוא מוציא מפנים החוצה, ולכן הוא יעזור לנו בלהניע וליצור תנועה יותר טובה במעיים, בפלג גוף עליון,
איפה שכל הדברים שדיברנו. והטעם החמוץ הוא דווקא בא לי פה כדי לתת קצת קונטרה. עכשיו, הטעם החמוץ הוא יותר אוסף, הוא יותר משמר. אז אם יש לנו עכשיו בעיות של ויסות של תנועה, של איזה אי שקל, של איזה פעילות מוגברת, הטעם החמוץ נותן קצת גבולות. הוא נותן קצת רוגע למערכת, אם זה לא חמוץ מדי, הוא משמר את הדברים, הוא גורם להם להיות יותר במקום שלהם ולא להתפזר. אז הוא בעצם נותן לי, כמו אפשר להגיד, איזה מסגרת לתהליך הזה. אז כאן אנחנו רואים את הצמחים של הפורמולה של הרכב הזה. סימנתי את הטמפרטורה של הצמחים, שזה גם בנוסף לטעמים, גם עוד איזה משהו שקשור לתיאוריה של הרפואה הסינית, להבנת הצמחים. אז אנחנו רואים שיש פה צמחים שבכחול הם בעלי, צמחים בעלי אופי יותר קריר, הם לא מאוד קרים. והצמחים בצבע האדום הם צמחים חמימים יותר או חמים, כאשר הצמח בצבע השחור הוא צמח ניטרלי, כאילו אין לו לא קר או לא חם או משהו באמצע. אז אנחנו נראות שהפורמולה יחסית מאוזנת, מבוסתת, יש פה בערך שוויון בין החם לקר, עם נטייה קצת יותר לחמימות. אז אנחנו מבינים פה שיש החולשה פה, יש פה איזו חולשה דומיננטית, זה לא מצב כמו שאמרנו של איזה וירוס או איזה קור, מה שאנחנו מדברים בשפה הסינית, שאנחנו רוצים לסלק אותו, אלא שזה יותר, יש פה איזה חולשה שאנחנו כן רוצים לתמוך, יחד עם איזה חום או שמצטבר יותר. אז בואו ניגע קצת בצמחים. אז הצמח הראשון זה צ'ייחוב, הוא פליאורום. הוא צמח גם מאוד מוכר בהרבליזם, צמח מאוד סירקולטורי, מאוד קשור לכבד, לתנועה של הכבד, קשור בעיקר תנועה וסירקולציה במחמם באזור העליון, בית החזה, אזור השרעפת מאוד רלוונטי, ראש, צוואר, כל האזורים האלה מאוד, הצמח מאוד משפיע עליהם, וזה בדיוק משקף לנו את הנקודה הזאת של הזרימה החופשית, כן? של הללכת בלי גבולות, הצ'ייחו, שעוזר לפתוח, לפרוץ את המחסומים, את המתח, את הקושי שיש לנו בחיים, שגורם לנו את המתח הזה. אז צ'ייחו הוא צמח מאוד טוב לעניין הזה, ויחד איתו יש פה את המנטה, את הבוכה, שהוא גם צמח ארומטי, צמח שמשרה אווירה קרירה, אנחנו אוהבים לשתות אותו בקיץ יותר, הוא גם צמח מאוד סירקולטורי, גם צמח שעובד יותר על פלג גוף עליון, על עיניים, על כאבי ראש, על בעיות חניכיים, דברים כאלה. השני הצמחים האלה ביחד משפיעים, מעוררים, מאפשרים סירקולציה יותר טובה בפלג גוף עליון, באזור החזה, באזור מרכז הגוף, השרעפת, ועוזרים לתנועה הזאת שאנחנו מבינים שהיא כל כך אי הבעייתית בסיפור שלנו. אחר כך יש לנו שני צמחים, את הדנגווי, אנג'ליקה, וביישה, פאוניה, פאוניה אלבה, כי אנחנו נראה פה עוד פאוניות, שהם שני צמחים שבאים, הרבה פעמים באים בצמד ברפואה הסינית, בעניין של לאזן את הכבד ולחזק דם בכבד, או בכלל באופן כללי לחזק דם, ויש ביניהם איזון מסוים בתוך שני הצמחים האלה. האנג'ליקה, הדנגווי, הוא יותר חמים, הוא גם יותר מתוק וגם ארומטי, אז הוא גם מצד אחד מעשיר אולי את הדם, מזין קצת, אבל הוא גם ארומטי וסירקולטורי. אז אני לא רוצה, מכיוון שהבעיה שלי היא סירקולציה, אני לא רוצה לתת צמח שהוא מזין דם, אבל הוא מאוד דביק. כי דביק הוא יתקע את המערכת. אני רוצה צמח שהוא מתוק ומזין, אבל גם שהוא עוזר לתנועה של הדם. וביישה או הפאוניה הוא בדיוק הוא חמצמץ יותר. והוא בדיוק החמיצות הזאת, היא קצת חמיצות שאני רוצה כדי לאסוף את הכבד, כדי להרגיע את הכבד, כדי להרגיע את הבן אדם, כן? כמו קצת שאם מישהו עצבני אנחנו נותנים לו חיבוק. נותנים לו חיבוק, אנחנו קצת עושים לו גבולות. גבולות קרים, אנחנו לא חומקים אותו, זה לא ייתן לו גבולות. אנחנו טיפה מחבקים אותו, החיבוק הזה הוא נותן גבולות והגבולות מרגיעות. אז יש פה מצד אחד הזנה ותנועה של הכבד, מצד שני איסוף של הכבד. הצמח הפולינג, פורי הקוקוס, שהוא פטריה, הוא כבר בא נכנס לתמוך לי במערכת העיכול. גם יש לו השפעה קצת מרגיעה, במיוחד על אם הפטריה מגיעה יחד עם שהיא חודרת את השורש של העץ, שהיא נקראת פושן בסינית, אבל זה אותו פטריה.
אז גם יש האלמנט מרגיע, אבל בעיקר עניין של תמיכה במערכת העיכול. היא עוזרת בצורה עדינה לפנות נוזלים, לתמוך בה אם יש לחות במערכת העיכול, אם יש איזה כך יותר בחילות, אם יש יותר נפיחויות, בצקות, דברים כאלה, אז זה יעזור לתמוך, ואז המערכת העיכול תעבוד בצורה יותר טובה. הצמח הבא, הגליצרייזה, הגנצאו בסינית, ופה הוא מטוגן בדבש, יש את הג'ו, ג'ו גנצאו, שהוא מטוגן בדבש שנותן לו אפקט יותר מחמם ויותר מתוק. הוא בא לתת את המתיקות הזאת, את ההרפאיה של מערכת העיכול, לתת את היציבות למערכת העיכול, את היכולת של מערכת העיכול יותר להירגע, לספוג, יותר אנרגיה. אז זה הליקוריץ, הגליצרייזה. וייג' יאנג זה בעצם ג'ינג'ר, אבל שהוא עבר צליעה, הוא רוסטד. אז הג'ינג'ר הוא נותן לנו יותר חריפות למערכת העיכול, יותר תנועה, עוד פעם, סירקולציה, אנחנו רוצים את הסירקולציה התקינה, ואת החמימות, הוא עזור לי לשפר ספיגה, לספוג בצורה יותר טובה את האוכל, להתמודד אם יש מצבים של יותר לחות, או נפיחויות, או בחילות, להניע את הלחות הזאת, אז זה צמח מאוד טוב. והטרקטילודיס, בית זו גם צמח מוכר גם ברפואה בהרבליסטים, גם צמח מאוד תומך במערכת העיכול, הוא גם, יש בו איזה אומר יותר, אבל יש בו גם את הארומטיות, שאת התנועה וגם המר עוזר קצת להוריד את הקיבה. נכון? אתם זוכרים שבאחד מהשמות של הצמח זה אבקה לנענוע והורדה. אז המתח גורם לדברים להתקע יותר ולהצטבר יותר בפלא גוף עליון, אז הבייזו, בגלל שהוא מריר יותר, הוא עוזר לדברים לרדת כלפי מעלה, הוא מפעיל את המעין בצורה יותר טובה כלפי מטה, והוא גם ארומטי, הוא גם יש בו סירקולציה. אז אנחנו רואים שבחירת הצמחים פה נעשתה במחשבה שאני לא רוצה לתקוע את המערכת, שאני רוצה מצד אחד גם להזין ולחזק, אבל על ידי צמחים שהם יותר בעלי אופי ארומטי, צמחים שיותר סירקולטוריים, שזה הדגש העיקרי של הפורמולה. אם אנחנו מסתכלים מבחינת המינונים של הצמחים, אז זה נותן לנו גם קצת ככה הבנה עוד יותר על הפעילות של הפורמולה, שכאשר אנחנו רואים שכל הצמחים כמעט הם באותו מינון. עכשיו המינונים פה זה לפי השיטה הסינית, פעם זה היה בגרמים, היום זה משקף יותר יחס. ואנחנו רואים שבעצם כל הצמחים הם באותו יחס, כולם 9. למעט שני צמחים שהם שליש ביחס משאר הצמחים. זה פשוט חלקי 3 בכמות. אחד מהם זה הגליצרייזה, ולמה הוא חלקי 3? בגלל שכמו שאמרנו, המתיקות היא גם יכולה להכביד, וגליצרייזה, גנצאו, הוא צמח מאוד מתוק. אז אני רוצה אותו במינון קטן, אני רוצה שהוא ייתן את הרוגע ואת הנינוחות ואת ההרפיה, אבל אני לא רוצה שהוא יתקע לי את המערכת, אני רוצה שהוא יכביד מדי, אני רוצה שהוא יהיה קצת סמיך מדי ותוקע מדי, ולכן אני שם אותו במינון נמוך יותר. המנטה היא מאוד כלילה, היא מאוד אוורירית, היא מאוד גם סירקולטורית, אז אני לא רוצה שתהיה לי יותר מדי סירקולציה, אני לא רוצה יותר מדי להטיש את הכבד, אני לא רוצה יותר מדי להגיד לבן אדם יאללה מהר מהר תעבוד תעבוד תעבוד, לעץ ככה זה, אלא אני רוצה לשמור פה על איזון. אז יחד עם הצ'ייכו, עם הבופלאורום, אני רוצה את המנטה במינון יותר נמוך, כדי שלא יהיה יותר מדי ליצור איזה אי שקט. אז זה יפה לראות גם את העבודה בתוך הפורמולה יחד עם המינונים. אז אם אנחנו עושים סיכום קצר, אז אנחנו רואים שהצמחים, כדי לשפר את הסירקולציה, יש לנו את הבופלאורום, את הצ'ייכו, ויש לנו את המנטה, את הבוחם, שהם צמחים בעיקר סירקולטוריים, פלא גוף עליון. אם אנחנו רואים פה את התמיכה במערכת העיכול, אז אנחנו רואים פה את ארבעת הצמחים, יש פה את הבייזו, את הארטרקטילודיס, את הג'ינג'ר, שהם יותר ארומטיים, יותר עוזרים להניע את מערכת העיכול, מצד שני יש את הליקוריס שהוא יותר מרפא ויותר מזין את מערכת העיכול, ויש לנו את הפולינג שהוא גם ככה עוזר בתנועה עדינה, טיפה לשטוף איזה נוזלים או לחות, גם קצת להרגיע את השם, את הנפש.
ויש לנו את התמיכה בדם, יחד עם הפאוניה, עם הביישאו, שאמרנו שהוא קצת יותר חמצמץ ואוסף, ויש לנו את ההזנה עם התנועה דרך אנג'ליקה סיננזיס דנגווי. ואמרנו גם שבגלל שיש תקיעות אז יש לנו את החוסר בסירקולציה. אז יש לנו צמחים בעלי אופי יותר קריר שעוזרים לנדף החוצה, לסלק החוצה את החום הזה, שזה עוד פעם הבופליאורום, הצ'ייכו והבוכרמנטה, ויש לנו את הצמח שהוא קצת קריר וחמצמת, שהוא עוזר מבפנים לקרר טיפה את הכבד שנוטה להתחמם בגלל התקיעות שהוא נמצא. אוקיי, אז מבחינת אינדיקציות שאנחנו יכולים להשתמש, ואנחנו יכולים גם עכשיו על עוד הרבה אינדיקציות, כל עוד זה מתאים לנו למשהו שקשור לאיזה חוסר בסירקולציה, כתוצאה מאיזה מתח, מתח בגוף, מתח בסביבה, אורח חיים, שזה מאוד נפוץ, מאוד נפוץ באורח חיים שלנו. אז אנחנו רואים עכשיו על כאבי ראש, זה יכול להיות כאבי ראש שבעיקר ברקות, כאבי ראש משתנים, זה יכול להיות כאבי ראש שקשורים יותר ללחץ, נגיד כאבי ראש שבמהלך יום ראשון מאוד מוחמרים, כי יש המון לחץ של הזה, ולקראת סוף שבוע דווקא אין. זה יכול להיות הפוך, זה יכול להיות שבמהלך השבוע אין כאבי ראש, כי הלחץ גורם לאנרגיה להיתקע ולהיות יותר במקום מסוים, אבל דווקא בסוף שבוע מתגלה יותר החולשה, שאני נינוח ורגוע ואין לי את המתח הזה, אין לי את האדרנלין שמעורר לי את המערכת, ודווקא האדמה התקועה יותר והחלשה יותר תבוא לידי ביטוי, ואז יהיה לי כאב ראש יותר עמום כזה, וכן הלאה. כאבים ומלאות ברום הבטן, אז דיברנו על חוסר סירקולציה באזורים העליונים יותר. בעיות שינה, פורמולה מאוד מאוד טובה, אולי בין הכי טובות לבעיות שינה, בעיקר כאלה שנובעות ממחשבות, מקושי להיכנס לשינה, מכאלה שנובעות מהרבה סטרס, דברים כאלה, בגלל היכולת שלה לפזר את התקיעות. כן, שהרבה פעמים זה הבעיה שמקשה לשינה, כמו שאמרנו, בשביל לישון, אז האנרגיה צריכה לרדת כלפי מטה, הנפש צריכה להיכנס פנימה, הגוף צריך להיכנס למנוחה, ואם יש את המתח הזה, אז הוא לא נכנס פנימה. אז זאת פורמולה מאוד טובה לעניין הזה. גם לכאבי מחזור, ל-PMS, שוב, בעיקר כאלה שמלווים במצבי רוח משתנים, עם איזה ענייני עיכול, משהו שמראה על סירקולציה, בעיה בסירקולציה, שבאה והולכת. וגם מצבי רוח משתנים, כמו שאמרנו, פתאום איזה העי או אי שקט מאוד גדול, ופתאום איזה דיכאון ודכדוך, וכן הלאה. עכשיו אנחנו יכולים גם לעשות מודיפיקציות, שינויים, ובעצם למצבים שהם יותר מצבים של חום. כן, אנחנו מדברים פה על עיניים אדומות, אי שקט, קושי להירדם ופצעים בפה, אז הבעיה המרכזית פה זה סירקולציה, איזה מתח שמפריע, אבל יש פה הרבה חום, כבר החום מאוד מצטבר בתוך המערכת, ולכן אנחנו רוצים גם לטפל בחום. זה לא הספיק לנו רק להניע את הצ'י או להניע את ליצור סירקולציה. השני צמחים שאנחנו מוסיפים ברפואה הסינית זה מודן פי, זה פאוניה, סוג אחר של פאוניה, וג'ינזי שזה כמו יסמין, יש לו צמר דומה ליסמין, שהם מוצאים חום אבל הם גם צמחים בעלי אופי יותר חריף או בעלי אופי יותר מניע או כליל, כדי לא להכביד, כדי לא ממש ליצור יותר תקיעות במערכת, אלא הם גם יש להם הופעה יותר סירקולטורית. להרגעת הנפש אפשר להוסיף את הצמח הסיני פושי אומאי, שזה בעצם דגן, ובגלל שהוא דגן יש בו יותר עמילניות. העמילניות הזאת עוזרת מאוד להזין את הנפש, להזין את הלב, ליצור תחושה יותר רגועה, נינוחה בתוך הזה, ושוב מבלי להכביד יותר מדי. לכאבי בטן וכאבי מחזור אפשר להוסיף את הצמח ין חוסו, קורדיאליס, שזה גם צמח מערבית מוכר, יש בו השפעה אופיאטית של מפחיתת כאב, אז זה צמח מאוד מפורסם ברפואה סינית לבעיות של כאב, בעיקר בכאבים שקשורות לגינקולוגיה, תחום הגינקולוגיה, מניע צ'י ודם, אז צמח מאוד טוב להוסיף אותו אם יש הרבה כאבים, כאבי בטן יותר חדים או כאבי מחזור קשים יותר או דברים כאלה.
ואם יש לי יותר השפעות של הכבד, של חום בכבד, מה שאנחנו קוראים, שזה יותר ביטא מר בפה, שמלמד על איזה מיצי מרה שעולים יותר, או כאבים יותר, או עצבנות, משהו חום ככה שיותר תקוע של הכבד, אז אנחנו הולכים לקחת את הצמח הסקוטלריה, חואנצ'ין, שהוא צמח יותר מר וקר, שגם עוזר להתמודד עם מצבים של לחות יותר שנתקעת ונדבקת, הוא יותר חזק מוריד את החום הזה כלפי מטה. אז אלה מודיפיקציות, אפשר לעשות עוד שינויים, להכניס פה צמחים מערביים, אפשר להתאים למצבים אחרים שאנחנו רוצים, שלא הזכרתי אותם פה. וזה בעצם הרעיון של הפורמולה, אז ליצור את הסירקולציה התקינה בגוף, ליצור את התנועה כדי שכל הדברים יסתדרו, שכל הדברים יעבדו בהרמוניה. אז תודה רבה, שמח שהשתתפתם, שראיתם את הסרט ואת ההקלטה. מוזמנים לפנות אלינו לייעוץ הסיני, אם יש שאלות על הפורמולה הזאת, או בכלל על דברים אחרים, או לייעוץ המערבי שלנו. מוזמנים לחפש אותנו בקהילת המטפלים, למטפלים בפייסבוק, לצפות בעוד תוכן שאנחנו מפרסמים ועלה לערוץ היוטיוב שלנו, ולחפש אותנו ברשתות החברתיות.